שלום חבר'ה, כבר תקופה ארוכה אנחנו מסתירים מכם סוד מאוד מאוד גדול. לא, אני לא בהיריון, גם לא נמרוד, אבל אתם יודעים מה? בואו ניתן לטום הולנד לספר לכם. I love Watch Mojo. No. Welcome to Watch Mojo. Yeah. That's me. Oh, no way. Oh, no way. You narrated it? You do the... Oh, my God. Can you do the intro for us? Why not? Please. I've never done this in person. Welcome to Watch Mojo. Welcome to Watch Mojo. Welcome to Watch Mojo and welcome to Watch Mojo. Bienvenidos a Watch Mojo español. Bienvenue sur Watch Mojo français. Welcome by Watch Mojo Deutschland. ברוכים הבאים ל-Watch Mojo ישראל. ברוכים הבאים ל-Watch Mojo ישראל. היום אנחנו בוחרים את הסרט הסודות הגדולים ביותר במשחקי מריו. בעלי החיים הכי מקסימים שיכולים גם להרוג אתכם. סרט הקלישאות שכולם הכי שונאים בסרטי קולנוע. החיים והקריירה של ברוס לי. So you say I'm not even on the top five? I didn't say that. What? She's saying that. This whole thing is stupid. Hi, I'm Samuel L. Jackson, and you're watching Watch Mojo. כן, אז הבנתם נכון, הערוץ Watch Mojo, שהוא אחד מהפופולריים והמצליחים ביותר בעולם, מקבל גרסה מקומית ישראלית ובעברית. אז קדימה, תקפצו לשם, תעשו לנו סאב, תראו את הסרטונים שאלינו כבר, והמשיכו לעלות סרטונים חדשים 4 פעמים בשבוע, אז קדימה! ואנחנו כבר רוצים שתיכנסו לתגובות לסרטון הזה, ותכתבו לנו איזה סרטונים אתם הייתם רוצים לראות שנעשה על ישראל, על תרבות ישראלית, על תוכניות טלוויזיה, על קולנוע, על מוזיקה, כל מה שבא לכם. אפילו ריאליטי. תכתבו לנו איזה מסרטים אתם הייתם רוצים לראות, ואולי הרעיון שלכם ייכנס לאחד הסרטונים הימים של Watch Mojo. אז קדימה, לכו לפרגן ל-Watch Mojo ולנו, ונתראה ב-Watch Mojo ישראל. ביי!